בואו נמסור שאלה במשיק, יש פה כמה דברים שמתחבים, אנחנו נמצא משוואת משיק, נקודות השקה וכו'. הקישור שאלה נמצא למטה, בואו נתחיל, הישר, y שווה 3x מינוס 11, הישר הזה משיק מגרף הפונקציה הזו, x ברביעית מינוס 8x בריבוע פלוס 3x פלוס 5, בשתי נקודות. מצא את שתי נקודות ההשקה, יופי, והוא לי את משוואת המשיק, לא צריך למצוא משוואת משיק. אמרו שהישר הזה משיק לפונקציה הזו בשתי נקודות. שמעתי משיק, שמעתי נגזרת, אז בואו נגזור קודם. y tag שווה, מה הנגזרת של זה? 4x בשלישית מינוס 8, אני ארשום את זה, והנגזרת של x בריבוע זה 2x. אז זה ביחד 16x. פלוס 3, הנגזרת של 3x 3, והנגזרת של 5, של מספר לבד, זה 0. נגזרת, אמרו לי, זה משוואת המשיק. המשחק בנגזרת ומשוואת המשיק זה ככה. נותנים לי את ה-x של נקודת השקה, אני אציב אותו ואקבל את השיפוע של המשיק באותה נקודה. נותנים לי את השיפוע, אני אציב פה את השיפוע ואקבל את ה-x של נקודת ההשקה. אז נתנו לי את השיפוע בדרך עקיפה. אמרו לי, תשמע, זה משוואת המשיק, במילים אחרות. זה השיפוע של המשיק. אז נציב 3 במקום y tag, כי y tag מייצג שיפוע. ואז נפתור, נקבל את נקודות ההשקה. פלוס 3. 3 ו-3 מתבטן, יהיה לנו פה 0, שווה 4x בשלישית, מינוס 16x. אפשר לחלק ב-4, 0 שווה x בשלישית מינוס 4x, ונפתור. איך פותרים דבר כזה? מוצאים x, נעביר את ה-0 לצד שני, לא נוח. מוציא x, גורם שותף, סוגריים, זה x בריבוע מינוס 4 שווה 0. כשיש לנו מכפלה של שני ביטויים, אז אפשרות אחת, או שזה 0 או שזה 0. אפשרות אחת x שווה 0, אפשרות שנייה שהסוגריים השני בה שווה 0, x בריבוע מינוס 4 שווה 0, נעביר לצד שני x בריבוע שווה 4, והפתרון של זה זה פלוס מינוס 2, חברים, לא לשכוח. אז מצאנו ששיפוע משיק שווה 3, איפה? זה בשלוש נקודות, ב-x שווה 0, ב-x שווה 2, וב-x שווה מינוס 2. מה ביקשו את הנקודה? הוא רק את ה-x'ים. איפה זה? מצא את שתי נקודות ההשקה. טוב, יש לנו את ה-x'ים. איך מוצאים את ה-y? מציבים בפונקציה. בואו נציב. אז אני מציב בפונקציה. נכון? תמיד כדי למצוא את ה-y מציבים בפונקציה. אני אציב 2, הכנסתי במחשבון כבר, זה יוצא מינוס 5, נציב מינוס 2, זה יוצא מינוס 17, נציב 0, קיבלנו 5. אוקיי. ואני עובר לסעיף ב'. לא להתעלם מנתונים, לא להתעלם מנתונים. הישר, y שווה לרם, משיק לגרף הפונקציה לרם, בשתי נקודות. ומצאתי 3. מוזר מאוד. מה עומד מאחורי זה? מה עומד מאחורי זה, חברים? בואו נראה. אמרו שזה משיק לפונקציה הזו בשתי נקודות. מה אנחנו עשינו? לקחנו את השיפוע של הישר והצבנו פה. בעצם אמרנו למשוואה, תמצאי לנו נקודות ששיפוע המשיק דרכן, או המשיק שלהן שם, הוא 3. אז היא אמרה, בסדר, אני אתן לך. אני לא מסרטט את הפונקציה, כן? הנה ישר, נניח שהשיפוע שלו 3. והנה ישר שמקביל לשיפוע הזה, מקביל, אבל הוא לא אותו זה, הוא לא אותו ישר. אם הוא מקביל לשניהם יש את אותו שיפוע.
נכון? שבאנו לנגזרת ואמרנו לה, תמצאי נקודות שבהן שיפוע המשיק הוא 3, היא לא נתנה לנו רק את הנקודות שנמצאות על המשיק הזה, אלא נתנה לנו כל נקודה שהמשיק דרכה, השיפוע שלו 3. אז זו שנמצאות על אותו משיק, ונתנה לנו נקודה נוספת שהשיפוע של המשיק דרכה הוא 3, אבל זה לא המשיק הזה. אז איך נדע מי שייכת למשיק הזה? נציב. בואו נציב את 0, זה קל. 3, אם הנקודה הזו נמצאת על המשיק הזה, ה-Y שלה צריך להיות 5. בואו נראה. 3 כפול 0, 0, מינוס 11, מינוס 11. את לא נמצאת על המשיק הזה. נכון, המשיק שעובר דרכך הוא שיפועו 3. אבל את לא נמצאת על המשיק הזה, ולכן התשובה לסעיף א' זה רק זה. כי אלה שתי נקודות ששיפוע המשיק דרכן הוא 3, והן נמצאות על המשיק הזה. למה? כי אני כבר לא בודק, אמרו לי יש שתי נקודות, אז אם קיבלתי 3 וזו לא, אז זה 2 אחרות. אבל תציבו, תראו שמקבלים את אותו Y. 3 כפול 2, 6, מינוס 11, מינוס 5. כנ"ל גם פה. מינוס 3 כפול מינוס 2, מינוס 11 זה מינוס 17. אז הנקודה נמצאת גם על הפונקציה וגם על זה. ואז מה אומרים לי ב-ב', זה מסדר לי את העניינים. מצא משוואת משיק נוסף לגרף הפונקציה המקביל לישר הנתון. אבל אני כבר הבנתי את הרעיון לפני. מצא משוואת משיק לפונקציה שמקביל למשיק הזה. אם הוא מקביל למשיק הזה, השיפוע שלו 3. וכבר בדקתי לפני זה, איזה נקודה לפונקציה? המשיק שעובר דרכה שיפוע 3 זו. מה שנשאר לי זה להציב במשוואת ישר. m כפול x מינוס x1, נכון? זו משוואת ישר כללית. בואו נציב y מינוס 5 שווה m, m זה ה3, x מינוס 0. זה יוצא 3x. נעביר 5 לצד שני, y שווה 3x פלוס 5. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.